מה קורה כאן שר, והיום אני בסרטון ספיישל 70,000, זה המשתמש שלי. אני ברנק מדהים, ואם מישהו רוצה לעזור לי לעלות למאסטר או לאגדי, אז אולי נפתח את התגובות. חלום שלי להגיע למאסטר. אוקיי. יופי. אוקיי. טוב, נו, לא נורא. יאללה. נו, אני חייב לגמור עם זה, זה מעצבן. חבל לכם שאתם לא מבינים כמה פעמים ניסיתי להקליט את הסרטון, אבל פשוט כל שנייה מתתי. אוקיי. יופי. אוקיי, אולטי. לא. אוקיי. על מי הוא קפוץ? למה שיקפוץ על פיין? לא. וואלה, 76. אני חייב... אתם מבינים כמה זמן אני רוצה לעלות לאיזה רנק? נו, מדהים או כאילו רנק אגדי או מאסטר במיוחד. אוקיי. סבבה. יאללה. החתולה שלי פה מתרגשת ל70,000. אוקיי. יאללה, לקחנו את זה. למה זה לא עשה לי דש? טוב, נשחק ג'יי יונג. אוקיי, יאללה. הייתי שנייה מלהיכנס. טוב.
לא. אפשר לנו? אנחנו יכולים לעשות משחק אחרון. זה יכול להיות המשחק האחרון, ואנחנו עולים ל-70,000. בבקשה. אתם לא מבינים במשחק עלייה למדים ברנק, שזה היום, זה כאילו היום שיחקתי ועליתי למדים, אז זה היה על הקבוצה השנייה, זה היה ג'ם גרב, על הקבוצה השנייה, את כל הזה, והיה שנייה האחרונה, הצלחתי להרוג את מי שהיה עם הכל, ואז זה עבר אלינו, ואז ניצחנו. זה היה קשוח. אולי רעדתי, אני זוכר. לא, תעזוב אותי, מורטיס, תעזוב אותי. טוב, דמיאן, שמח שהרגת אותו. אוי, איזה מהיר. יואו, איזה מהיר אני. לא מצחיק. פרימו כאילו ברח. כן, נראה לי שהוא עשה. יאללה, נראה לי שעליתי. לא נראה לי שנצליח להרוג אותו. כאילו, מה הוא בדיוק עושה? נראה לי הוא רוצה שאני אביא לאולטי. כן, זה די משהו רצה. השלמתי עם גורלי. יאללה. 70,000, איזה הייפר צ'ארג'? אני אומר, בוא נראה, אני חושב שיצא לי הייפר אני אומר יצא לי הייפר לג'יום. תנחשו עכשיו אתם. מה? לג'יונג, אני מת. אני לא מאמין, זה באמת לג'יונג. יש 70,000. בוא נעשה סקרינצ'וט. לא, נעשה עוד מעט. וואו. זה הסרטון שלנו, נתראה בפעם הבאה ויאללה ביי. מקווה שנהנתם.